המשטר בסופו של דבר קבול עוד בכבלים של הכסף מארצות הברית, הרחוב הוא יותר פראי וכבר ראינו את זה ובהחלט צריך לשים לב למה שקורה שם. מרק רגב, אני רוצה לפנות אליך שוב, דיברנו על ההסברה הישראלית ובעצם הצורה שבה התקשורת הבינלאומית מקבלת או אולי מקבלת אפילו יותר מהפעמים הקודמות את ההסברה, אתה מרגיש שהקרקע היא באמת יותר פוריה עכשיו מאשר הייתה בשנים קודמות? כן, מפני שנעשה הרבה עבודת הכנה. אני הייתי עם ראש הממשלה ביום שני, היינו באשקלון עם ה-70 שגרירים שבאו. היה חשוב לראש הממשלה, לא רק שאנחנו נדבר, לא רק שהוא והפקידים האחרים, אבל הוא ביקש מתושבי המקום לדבר בפני השגרירים. ואנחנו גם עשינו מאמץ בכל השפות להביא תושבי הדרום, במיוחד צעירים וצעירות, לדבר מול התקשורת הבינלאומית, שיבינו בחול מה מצוקתם, איך זה לחיות יום-יום, שבוע-שבוע, חודש-חודש, מתחת התקפות טילים. ואם יבינו את זה טוב-טוב בחול, יש יותר סיכוי שיבינו המניעים שלנו למבצע הזאת, זה סך הכל להגן על אזרחינו. אתה יודע אבל יותר טוב ממני, שככל שמבצעים מהסוג הזה נמשכים, ככה הסברה, במיוחד במקרה של ישראל, הולכת ונשחקת, ואנחנו מגדילים את הסיכון שיקרה איזשהו מקרה שבו הקערה תתהפך, ואנחנו נהיה פתאום הצד המותקף, ונצטרך להגן על עצמנו. זה משהו שלוקחים אותו בחשבון? בוודאי, ושמת לב שראש הממשלה אמר אתמול לתקשורת הבינלאומית. הוא אמר, חמאס עושה בעצם, מבצע פשע מלחמה כפול. לא רק שהוא יורה על אזרחי ישראל, שזה פשע מלחמה לראות על אזרחים ללא הבחנה, אבל הוא גם משתמש באוכלוסייה של עזה, האוכלוסייה האזרחית של עזה כמגן אנושי, שזה גם פשע מלחמה. ואין ספק, ואנחנו אומרים את זה בכל רעיון, שחמאס במתכוון מסכן את אזרחי עזה, שם את מפקדותיו, שם את הטילים שלו, יורה מתוך שכונות של אוכלוסייה אזרחית. ואנחנו חייבים להגיד את זה. אנחנו לא רוצים לפגוע באזרחי עזה, אנחנו לא רואים כאזרחי עזה, תושבי עזה כאויבינו, אבל אנחנו חייבים למנוע את ירי הטילים. אלעד, משפט אחד אם אפשר בנושא הזה, בהמשך לדבריו של מרק, יש עוד נקודה שהיא בהחלט תומכת בתפיסה הישראלית בהסברה. הרי מה אומרים לנו שנים ארוכות? אומרים, תסוגו לקווי 67, תפנו את ההתיישבות, ואז יפרוץ השלום. זה קרה ברצועת עזה בקיץ 2005. באותה התנתקות נסוגנו לקווי 67, החרבנו במראות קשים את בתי הכנסת ואת היישובים שם, ומה קרה פרט? בדיוק ההפך קרה. זה הגביר את התיאבון של ארגוני הטרור המתואבים הללו לראות על אשדוד ועל אשקלון ועל מקומות אחרים, וזה בהחלט נקודה שתומכת בעצם בתפיסות שמסביר כאן. אבל עם כל הכבוד ומרק, בתור איש הסברה אני רוצה לשאול אותך, כי מה שראינו קורה בסבבים קודמים, ישראל הייתה מסבירה את עצמה, מסבירה עם כל המסרים שאתה הזכרת עכשיו, אבל הצד הפלסטיני היה מוציא את התמונות, אותן תמונות של ילדים פגועים, של קשישים פגועים, והדבר הזה היה מנצח רוב המקרים בתקשורת העולמית. אנחנו עושים משהו אחרת הפעם בסבב הזה? אנחנו משתמשים אולי יותר בממדים הוויזואליים? אנחנו עושים דברים אחרת? בוודאי, בוודאי. ואני מזמין אותך וכל הצופים לראות את מה שאנחנו עושים ביוטיוב, בטוויטר, באינסטגרם, בפייסבוק. יש אתרים, יש תמונות, יש סרטונים. אנחנו שם, החותם שלנו שם, יראו גם את הצד שלנו הפעם. אוקיי. טוב, אז זו הייתה שיחה על הסברה, חלק לא פחות חשוב. אני בטוח שכולם מסכימים. חזית בפני עצמה. בהחלט.